אז הכל גרוע. וגם די מחורבן. זהו, נגמר הפואטרי סלאם. לאן הולכים מכאן? כי לאן אפשר ללכת ואיך אפשר להמשיך שהכל מרגיש חשוך וקודר ושחור? התשובה תכלס די פשוטה. פשוט להדליק את האור. מעולה. אז יש תוכנית פעולה. יאללה, מתחילים. אבל מה עושים כשלא מוצאים את המתג? כשזה מרגיש שנתתי ביס בשוקולד וזה בכלל פרק. כשהוואפלים הם לימון בטעות ומישהו הביא ארגליות תות. כשיש שריפות ורוחות ובלטמים נוספים ובכלל מרגיש שהיקום קצת מגזים. מה עושים כש59 עדיין חטופים? ואיך את האור מדליקים כששוב יש הותר לפרסום, כי לעזה שוב נכנסים. ויש אזעקות מהצפון, מהדרום ומהתימנים. מה עושים כשמרגיש שיש חור שחור ששואב? וכשמרגישים כעס, פחד, עצב, כאב, מה עושים כשלמדינה שלמה נשבר הלב? והארץ תשקוט, אין שמיים עוד אמת, ומדינה שלמה תעמוד, קרועה, שסועה, לא נושמת. אז מה עושים? איך ממשיכים? ואיך לעזאזל את האור מדליקים? אז עיניים פוקחים ואת הראש מרימים ועם נשימה עמוקה לאט לאט קמים, צועקים כשצריך ושותקים כשכבר אי אפשר, בוכים על אתמול אבל גם חולמים על מחר ומחליטים שאפשר ורצוי וכדאי לא לשאול עד מתי, להחליט שעד כאן, כי אנחנו לא ניפול, כי עם ישראל חי ובועט ויכול. אנחנו לא מגע של כסף, אנחנו גוף חי ונושם ואין לנו ארץ אחרת, אז אנחנו נשאר ונילחם. אט אט נקום ונצעד אל מול סהר, נמצא את המתג של האור ונזכור שתמיד הכי חשוך לפני איילות השחר.